תאר לך את הלילה הזה של מוצאי יום העצמאות. אתה יושב שם על הבמה, מחובק על ידי כל שרי ממשלת ישראל, רוזניה, יקיריה וכל אלה. אותה ממשלה שאתה אמרת עליה שהיא עומדת בראש מדינה יודו-נאצית, ובאותה שעה עצמה יש בחורים צעירים שיושבים בכלא 6 ונשלחו לכלא 6 על ידי אותה ממשלה שמעניקה לך את הפרס, כי אתה אמרת להם לסרב לשרת בשטחים. איך אתה מרגיש מבחינה מוסרית לקבל בממשלה כזאת פרס? כשהודלפתי לראשונה כבר כמה וכמה שבועות שמתכננים את הדבר הזה, אמרתי שאני מעדיף שתי... אולי איזה כיף שיש זמן? מה זאת אומרת? כלומר שיש גבול, זמין אותה. אה, כן, זה מאוד נחמד. יש גבול, זה כמו מה? זה כמו אימא. וואלה, העולם הזה, הערב. טוב, אם יש גבול זה אימא, זה העולם הזה כמו רחם. כן, נכון, רחם. מאוד נחמד. קצת חבל שבעוד יומיים יבוא לפה חבר שלנו, אומר בן עיון לאופו, במלוא תומתו. בן, מה? מה פתאום? אני קובע פתאום. אז למה לא סירבת? ערב טוב. תודה לכולם שבאתם. בימים טרופים אלו זה לא משהו מובן מאליו. בכלל לא מובן מאליו. תודה רבה לאנשי הביטחון שתמיד בנאמנות נמצאים בינינו. אתם יכולים לסגור את הפנקסים, לקפל את שום, רק להקשיב. תודה למארגנים שהזמינו אותנו, בטח מתחרטים שעשו את זה. אבל אנחנו הערב לא בעניין של להזכיר שמות, לא, אנחנו לא רוצים למסור, לא מזכירים שמות. אבל רק נאחל ברוח הדברים שלא מוסרים בה שמות. ברכות. חמות. לזוכות. לזוכות, ברכות חמות. לא. שרה בלינגר? איפה? איפה שהוא? מה זה? איפה עצמה? אתה מצא את האדם? תראה מה קורה פה. שבאים אליי. היא בחוץ. מה זה? מה זה? תודה. רחוק. גיא, איפה אתה? מצאתי את שרה. אמרת תודה? היא ניסתה לברוח. שמת לב שמסרת שם? תראה. אתה מזהה את התוכנית? זה פה פוליטיקה. אוו, זה היה מזמן. מה זה, 92, 93? 93? אני זוכר את הפרק הזה. הוא היה בן 90. זה מתי ש... הוא בדיוק זכה בפרס ישראל, אבל... החליט לדחות את זה כי הוא חשב ש... לא. כלומר, הוא סירב לדחות את זה. הוא סירב לדחות כי זה יריד היהירות. בדיוק. אם אתה עדיין סבור, כפי שאמרת פה... בסופו של דבר, לפי מה שאנחנו יודעים, ישעיהו ליבוביץ' דחה את הפרס. בסופו של דבר הוא ויתר עליו, הוא אמר, את ההוקרה כבר קיבלתי, אז כבודי במקומו מונח. שזה מאוד יפה. ובכל זאת, האיש גיבור. גיבור. ומה אני אגיד לך, כלום לא הרבה השתנה מאז, רק נהיה קצת יותר גרוע. זמן, נכון? הצעירים עדיין מבולבלים ומובכים ובאים אליו בשאלות, והוא בלית ברירה נותן לנו את אותן תשובות כבר שנים. עדיין, אנחנו חוזרים אליו בכל הספרים, וזה עדיין אותן תשובות, כי שום דבר לא משתנה, זה רק... אתה יודע, אז היה הבר מצווה שלנו, פחות או יותר. נכון! אתה עשית בר מצווה? בטח. בסדר, גם אני. אתה זוכר משהו מהבר מצווה שלך? זה היה מקרה אחד היחיד שהוא משתמש בביטוי יהודו-נאצי. והלבב לאדוני מנחת יהודה וירושלים כי מעולם ומשנים קדמוניות מכה במה ישלמנה ומכה אדם יומן משפט אחד יהיה לכם כגר כאזרח יהיה זה יפה, בוא נחזור לכם ככה, בוא נחזור לכם כגר כאזרח תשמע, עברו שנים מאז. כמה אנשים מתו בדרך. חצי מהאנשים פה כבר לא בחיים.
הרבה דם נשפך מאז. כולם מתים בסוף. טוב, כולם מתים בסוף, זה נכון. חוץ מאריק שרון, מסתבר. אבל זאת לא אשמתו, זאת לא אשמתו. באמת, אפשר להאשים אותו במלא דברים, זאת לא אשמתו. תגיד, מה קיבלת על הבר מצווה, אתה זוכר? כן, בטח, גיטרה חשמלית. וואלה? כן, מה אתה? אני קיבלתי גיטרה קלאסית. ומנוי שנתי לסינמטק בירושלים. זה... בוא נדע. סינמטק ירושלים, נו. בין הסינמטק לעיר העתיקה. כן, גיא בנינו. כן, עמק, עם מרבד ירוק של דשא. גיא בנינו. גיא בנינו. ז'ורטל ארינב. ככה קראו לזה פעם, ז'ורטל ארינב. כן, כל העמק הזה היה קרמים ופנים. אתה ממש מחוסה מבריכת הסולטן ועד סירואן. ז'ורטל ארינב. ותקבל את זה. ועברו כבר איזה 70 שנה מאז, כלומר... מאז שקראו לזה ככה. כן. בכל פנים, היה שם איזה ילד. איזה משפחה שגרה שם ממש, איפה שבית המוזיקה. אף אחד לא מכיר את בית המוזיקה. דגלי ישראל. מול הסינמטק. כן, ממש ממול. אני רוצה לפתוח במילה אחת... ואותו ילד, פריד, שהיה בן 8, הוא רצה לטעום מה... מחית התמרים שסבתא שלו תחנה בתוך מטחנת תמרים, הוא הכניס את האצבע וסבתא לא שמה לב והמשיכה, מה קרה? ונקטע לו פרק מהאצבע. כמו שאמרתי, המון דברים עברו מאז, כלומר הייתה נכבה, הם גורשו, הייתה נחסה, הם חזרו. הסיפור הרגיל, הכל כלול. בדיוק, חזרו לאמן, חזרו לאבוטול, מאבוטול לג'בל מוקאבה, לג'בל מוקאבה, לסילואן, לסילואן, לאורדובה, חזרו לאבוטול. חמישה אחים היו לפריד. במהלך 70 שנה האלה, כל אחד איבד פרק מאצבע. אצבע אחרת. וכל אחד בסיפור אחר. אחד דלת נסגרה עליו, אחד מכסה מנוע, השני איזה מאוורר. מה עם פריד? פריד נהיה קומוניסט. והוא נעשה הציר המנהלי, הסיר הפוליטי הראשון. ב-67. אני כשהייתי בן 8, אני זוכר מה אני עשיתי, זה היה בבית הספר הממלכתי היסודי על שם הנריית הסוד בירושלים בתלביה. כן, ושיעור חינוך או חברה, אני לא זוכר איך קראו לזה אז, בטח היום קוראים לזה שיעור נאמנות. אז שאלתי את המורה ורציתי תשובה, שאלתי אותה, מה ההבדל המהותי בעצם? בין להיות חבר בנשר האדום של הפתח, לבין להיות פרטיזן, לא דווקא יהודי, אבל פרטיזן, בזמן מלחמת העולם השנייה. שאלה, לדעתי הייתה לגיטימית, הייתי בן 8, כבר אז סייען טרור. כיתה ב'. וכן, וברוכים, נכנסתי להמון המון צרות. אתה יודע מאוד נאמר ב-1988. כן, כן, כן. עשו קופי פייסט בשביל המודעה לערב. כן. בשנת 1988 כתב ישעיהו ליבוביץ' אם יימשך המצב הקיים, מילת המפתח היא אם, תהיה החוליגניזציה, או שמא אף יהיה עלינו לומר הנאציפיקציה של העם והחברה בישראל בלתי נמנעת. הוא לא חשב על... לא, זה לא חושב, אבל שכלול כל כך לא העלה בדעתו סמוי של ה... כנראה, רק לפני כמה ימים מישהו סיפר לי על חבורה של חוליגנים שערכו מצעד פה ממש, בשדרות ירושלים. גרעין התורני ביפו. בדיוק, אלה. ומול המסגד הם התחילו לזרוק אבנים על המסגד. ועל המתפללים גם, כן. טוב, אבל אנחנו לא צריכים להתפלא, הרי הרבנים שלהם, או הרבנים של הרבנים שלהם, או הרבנים של הרבנים של הרבנים שלהם, זה לא... רגע, אני לא רוצה לטעות בזה. הם הרי קראו למחנות השמדה לעמלק. עמלק. מה זה עמלק? מי זה עמלק? לא יכלו להגיד פשוט הערבים? לא, זה רק ערבים, אז מה איתנו? אז... בגלל זה זה עמלק. כי זה כולל בתוכו גם את עמלק. ואת... עמלייק. עמלייק. הם לא שכחו אותנו, את החבר'ה הצעירים. יש מקום. יש מקום לכולם במחנות ההשמדה. לעמלק.